שלום ילדות וילדים, ממש עוד רגע מתחילים. שכבו לכם בנחת במיטות, כי הגיע הזמן לצבוע חלומות. ראשית, נתחיל להרגיש את נשימתנו. זה יעזור מאוד אם נעצום את עינינו. נרגיש את האוויר הקריר בכל שאיפה. נכנס אל האף כמו משב רוח נעימה. והרוח מלטפת עד הגרון ויוצאת מהפה חמימה. עכשיו שהרגשנו את הנשימה, הבה נקשיב לה. אם אנחנו רוצות ורוצים שהנשימה תלטף מבפנים, עלינו לקחת נשימות עדינות ושקטות שעושות בגוף נעים. עכשיו הגוף שלכם רגוע, כבד ועייף. לאט לאט שוקע במזרן, כי לישון הוא כבר ממש מוכן. ואתם כבר יודעים ויודעות להרגיש ולהקשיב לנשימתכם. נעבור שלב וגם נתבונן בה בעזרת דמיונכם. בחרו צבע שנעים לכם לראות. צבע שתרצו לפגוש בחלומות. ובכל שאיפה מעכשיו נצבע את הגוף מבפנים. תחילה ננשום אל חלל הראש. נמלא אותו בצבע הנעים שלנו. מהקודקוד ועד לסנטר. לאט לאט. אין לאן למהר. את הנשימה הבאה נשאף לגרון, לצוואר, לעורף. הרגישו את החמימות כמו משקה חם בחורף. והצבע יורד במורד הכתפיים. מנשימה לנשימה מתפשט אל הידיים, זרועות, מרפקים, אמות, כפות הידיים עד קצות האצבעות. עכשיו גם הידיים רפויות. וניקח נשימה עמוקה לבית החזה. גם הוא מתמלא בצבע הנעים הזה. נשימה אל הבטן, נשימה אל הגב. גם הם נצבעים בנועם עכשיו. ונשימה אל הטוסיק ואל הפין או הפות. גם אותם אפשר לצבוע ולהרפות. ונשימה ארוכה במיוחד לאורך שתי הרגליים, יריחיים, ברכיים, שוקיים, כפות הרגליים עד קצות הבעונות. כל הגוף רפוי, רפוי. מקודקוד ראש ועד קצות הבעונות. הגוף רפוי, מוכן לישון, ממתין לחלומות. חלומות טובים, חלומות נעימים, חלומות
שילדים אוהבים.